לכולכם. אנחנו נעשה עכשיו את הוובינר על הגפים. מקווה שזה ייתן לכם קצת מידע שאתם יכולים ליהנות ממנו. אז הדבר הראשון שאנחנו נתחיל איתו, והנה כבר אני רואה קצת בעייתיות. בואו נראה משהו שנייה. נסגור את הגרף יומי. Great, my daily charts don't work for Mellanox. I don't believe this. What am I going to do? I'll use a 60-minute graph. Tell them by the end, tell them we're going to do this weekly. You know, we're going to work on a problem. We're going to do it every week. אוקיי, אז הדבר הראשון שאנחנו נסתכל, אנחנו נדבר על גפים. קודם כל, מה זה גפ? גפ זה מתי שמניה סוגרת את המחיר שלה במחיר מסוים. בוא נניח שהמניה סגרה את היום שלה ב-60.48, זה מה שקרה למלנוקס. היא סגרה פה את המחיר שלה ב-60.48 בינואר, בשני לינואר, בסדר? והמניה, מה קרה איתה? היא פתחה למחרת בסביבות $51 בראשון לשלישי. אתם רואים את התאריכים, January 3rd. The stock opened up at open 50.72, המניה פתחה ב-50.72. אז יש לנו מחיר סגירה שהוא היה במחיר 60.48 ומחיר פתיחה שהיה בסביבות $51. סגירה, פתיחה. ברגע שיש לנו פער בין המחיר של הסגירה למחיר פתיחה, אוטומטית תוצר לנו גפ. תדעו לכם, זה גפ יורד. יכול להיות שיהיה לכם את ההפך, שיהיה לכם סגירה של המניה, כמו שהיה פה. המניה פה נסגרה במחיר של 61.86 והיא פתחה את המחיר שלה למחרת בסביבות האופן 65.14. זה גפ עולה ויש לנו את הגפ יורד. אז בואו נסתכל, נראה מה החוקים. קודם כל, מתי שאתם מסתכלים על גרפים, תדעו לכם שמתי שאתם קניתם מניה, נניח שקניתם מניה $10 ושמתם סטופ לוס על המניה ב$9, אז אוטומטית אתם חושבים שהסטופ שלכם צריך להוציא אתכם. אם שמתם סטופ, בוא נגיד ב$9.90, קניתם את המניה ב$10, שמתם סטופ ב$9.90, אמרתם אני רוצה לצאת מהסטופ של המניה אם היא יורדת ל$9.90. אם המניה פותחת בגפ ויורדת לאזור, פותחת ב-9, אוטומטית קפצו מעל המחיר של ה-9.90 שאתם ביקשתם לצאת מהמניה, ובעצם הסטופ שלכם לא תופס. בייחוד אם שמתם סטופ לימיט. אם שמתם סטופ מרקט, אז לפחות אתם תוכלו לצאת במניה, שהמניה תיפתח עוד פעם למחרת ב$9, אז אוטומטית התוכנה תוציא אתכם ב$9, 8.99, 8.98, במחיר הכי טוב שהתוכנה תוכל למצוא בשבילכם, וזה הכל לפי סדר עדיפויות. זאת אומרת שאם היה לי 1,000 מניות לפניכם, אני הכנסתי את ההוראה שלי לפניכם, אז קודם כל ההוראה שלי תתבצע, ורק אחרי זה ההוראה שלכם תתבצע. אז קודם כל תדעו שמתי שיש פערים בין הסגירה לפתיחה, אוטומטית זה קופץ מעל הסטופ שלכם. אם יש לכם סטופ לימיט זה לא תופס, אם יש לכם סטופ מרקט זה יוציא אתכם ב$9. אוקיי? זה קודם כל ריזיקת ניהול סיכונים של גפים. אוקיי, אז מה בעצם אנשים עושים בשביל לסחור בגפים? אז קודם כל תדעו לכם שמתי שאתם סוחרים ומסתכלים על מניה, הדבר הראשון הוא, יש לכם אופציה, מתי שאתם נכנסים לתוך התוכנה שלכם, יש לכם אופציה לראות את הפרי-מרקט, show pre and post market, אתם יכולים לעשות לזה צ'ק, או להוציא את הצ'ק. אם אתם שמים את הצ'ק, אז הוא בעצם יראה לכם מה קרה בפרי-מרקט, מה בעצם קרה למניה בפרי-מרקט. אז בואו נראה את זה לשנייה.
אני אעבור פה למלנוקס גרף של 5 דקות, אני אלחץ, אני רואה שזה כבר מסומן שאני אראה מה קרה בפורטס מרקט. בואו נלך למניה אחרת שבעצם היה לה קצת היום פעילות ששכרנו עליה בבוקר, KERX. התחלתי כבר לקפוץ עליה מהטרום מסחר, והנה אם אתם מסתכלים פה ב-KERX בגרף של 5 דקות, מתי המסחר התחיל? הנה, שימו לב, KERX התחילה כבר לסחור בשעה 7:30, אוטומטית מישהו התחיל לקנות את המניה ב-8:37 וירדה ויעלתה וירדה ויעלתה, וזה גרף של 5 דקות. אם אני אשים לכם את זה בדקה, אז אתם תראו אוטומטית שהיה שם מסחר, הנה בגרף של דקה, אוטומטית אתם רואים את כל הפעילות הזאת, נפח מאוד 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 נמוך. אז קודם כל, מתי שיש גאפ ואתם שמתם פרי ופוסט מרקט, אם המניה התחילה בפרי מרקט כבר בטרום מסחר להתחיל לעלות, אז בעצם לא תראו שהיה פה גאפ, אוקיי? אז אתם צריכים ללמוד לדעת את ההבדל בין הפרי לפוסט מרקט, שאתם יכולים, יש לכם את האופציה לראות מה קרה בטרום מסחר או לא. אם אתם רוצים לראות את הגאפ האמיתי, זה בלי לבדוק אותו עם הפרי ופוסט מרקט, אוקיי? אוקיי, אז בואו נסתכל עם ה-KERX, נתחיל עם המניה הזאתי. אני מסתכל פה על גרף של 60 דקות, תנו לי דקה, אני אקטין את זה טיפה, ויפתח לכם פה עוד גרף. שימו לב מה קרה פה ב-KERX. ה-KERX הזאת הייתה ב$3, אני רק אפתח לכם גרף יומי. הנה זה גרף יומי ב-KERX. אוקיי, אז בואו נתחיל. המניה מסיימת את היום שלה ב-3.48, למחרת היא פותחת מניית ביופארמה, פיתחה איזה, בוא נניח, תרופה חדשה, או יצאה עליה חדשות חיוביות. המניה למחרת פותחת באופן ב-$5.06 $1.50 למעלה. יום אחרי זה עוד פעם גאפ, היא סוגרת את אותו יום מסחר שלה ב$6, פותחת את יום המסחר הבא שלה ב-7.14, ואותו דבר גם היום, 3 גאפים ברציפות. איך אני יכול לעשות כסף מהגאפים? אני רוצה ללמוד לעשות כסף מהגאפים. אז מה שיש לנו זה בעצם שתי דברים פשוטים. בואו נלך נראה. קודם כל אני מוציא את מה שדיברתי איתכם עם הפרי ופוסט מרקט, אני מוציא את זה החוצה, לוודאות שזה לא פה, בסדר, זה לא פה, אז אוטומטית. בואו נלך, עכשיו אני אלך לגרף של סליחה, אני על הגרף הלא נכון, אני רוצה להראות לכם את זה בגרף של 5 דקות, אני אשים 5 דקות, אני אקטין את זה, יוצא מפה את הגאפים שלנו, והנה אני. אוקיי, אז דבר ראשון, קודם כל יש מיסטיקה בוול סטריט שאומר, מתי שמניה פותחת בגאפ, בדרך כלל הגאפ ממלא את עצמו. אוקיי? מה פירוש הגאפ ממלא את עצמו? זאת אומרת שהמניה אחרי, או באותו יום, או כמה ימים אחרי זה, המניה, או כמה שבועות, או כמה חודשים אחרי זה, המניה מנסה למלות את הגאפ, היא מנסה לחזור. אם המניה פה סגרה את יום המסחר שלה ב-3.42 ופתחה את יום המסחר שלה ב-5.11, המניה תחזור ל-3.42. אוקיי? זה רק מיסטיקה, זה לא נכון לפי ההיסטוריה, לפי מה שאני אישית מרגיש, אבל זה קורה הרבה, ואנחנו משתמשים בחוקים האלה. החוק הראשון, אני אומר לכם עכשיו, מתי שמניה פותחת בגאפ-אפ, אם היא אכן חוזרת לאותו מחיר שהיא פתחה ממנו את הגאפ-אפ, תדעו לכם שזה אזור קנייה, כי הרי מה קרה פה? המניה סגרה ב-3.50, העושה שוק הרגישו, המשקיעים הרגישו שהמניה שווה $5, אז היא פתחה ב$5. אם היא חזרה ל-3.50, כל אותם אנשים שהשקיעו לפני כן ב-3.50 עדיין מאמינים במניה ועדיין רוצים לראות אותה אולי יותר, אוטומטית הם יקנו את המניה עוד פעם. אם המניה ממלאה את הגאפ שלה וחוזרת למחיר שהיא פתחה את הגאפ שלה, בדרך כלל זה אזור מצוין לקנות את המניה עם ריזיקה נמוכה.
אוקיי? זה דבר ראשון. חוק א', שמניה ממלאה את הגאפ, אוטומטית הם יכולים לקפוץ לאותו אזור. אם המניה הזאת KRX הייתה חוזרת ל-3.50, אוטומטית הייתי קונה את המניה ושם לה סטופ-לוס. במקרה הזה הייתי שם לה סטופ-לוס קטנצ'יק של בוא נניח 10 סנט, בסדר? או 26 סנט, לא יותר מזה. אין סיבה לקחת סטופים גדולים על מניות קטנות, אוקיי? אז הנה יום המסחר שלי, 1.28, KRX פתחה בגאפ-אפ, המחיר של המניה היה אופן 5.10, הנה אני לוקח את הקו שלי, אני מוריד אותו ל-5.10, בול, הנה 5.10, אוקיי? מה קרה למניה חבר'ה ב5 דקות הראשונות? מה קרה לה? המניה התחילה לרדת, ב5 דקות הראשונות אני מזהה את זה בבר שלה, בגרף שלה, אוטומטית היא מתחילה לרדת. זה המחיר פתיחה. אז עכשיו המניה היא בפלוס, נכון? המניה עצמה, הנט פרייס שלה הוא בעצם בפלוס, אבל מהמחיר פתיחה שלה, האופנינג פרייס שלה היא במינוס. אם אני מסתכל על ה5-10 ואיפה שהמניה נסחרת כרגע, אוקיי? אני אוטומטית רואה שהמניה במינוס מהמחיר פתיחה שלה, אבל מהמחיר סגירה שלה היא עדיין בפלוס. אם המניה במינוס מהמחיר סגירה שלה, אז אני אוטומטית מזהה את החולשה שלה. יש לה חולשה מהפתיחה. אז אוטומטית אני יכול לראות שהעושה שוק, יש אנשים שלוקחים רווח. עכשיו השאלה היא, האם האנשים האלה רק לוקחים רווח, או שבעצם לא מאמינים במניה ומאמינים שהיא שווה פחות, שהיא פתחה בגאפ-אפ גדול מדי. אז בדרך כלל מה שאני עושה, אני עוזב את המניה, אני לא סוחר בה, אלא אם כן אני מאמין שהיא עשתה גאפ-אפ אדיר, שפה במקרה הזה היא עשתה גאפ-אפ של איזה מעל 50%, נכון? $3.55, יש לי פה כמעט 50%, זה איזה 40% גאפ-אפ. זאת אומרת שעלול לקרוא לי פה משהו משוגע. אז אני עושה את הדבר הפשוט, אני לוקח את הבר הראשון של 5 דקות, ואני סוחר לפי מה שאני רואה ב5 דקות הראשונות. תכף אני אראה לכם את זה, מה שקרה פה היום בבוקר, למי שהיה איתנו בחדר מסחר וראה את זה. אוקיי, אז יש לי מניה, היא מתחילה לרדת. כל עוד המניה לא פורצת את המחיר אופנינג פרייס שלה, אני יודע שהמניה הזאת היא חלשה לפי המחיר פתיחה. ברגע שהמניה מתחילה לפרוץ לי את המחיר פתיחה שלה, היא ירדה, היא חוזרת למחיר פתיחה שלה, אני מזהה שהמניה הזאת היא חזקה. אם מניה פותחת בגאפ, מתחילה לרדת, בוא נניח היא ירדה עכשיו 1% מהמחיר של פתיחה שלה, בסדר? והיא חוזרת את הכל, והיא מראה לי חוזקה, ותראו מה קרה פה באזור המחיר הזה. היו פה 2 ברים של 5 דקות, שהמניה בעצם, מה היא עשתה פה בשתי הברים האלה של 5 דקות? המניה בעצם החזיקה פה מעמד 10 דקות, היא שחרה, אם אני נלחץ פה, המניה שחרה בין 5.04 ל-5.09. זאת אומרת שלמניה היה פה כוח, היה לה כוח במחיר הפתיחה שלה, היא חזרה למחיר הפתיחה שלה והחזיקו בה, עושה שוק, החזיקו את המניה ולא נתנו למניה ליפול כלפי מטה. ואז שהמניה פורטת את המחיר פתיחה שלה, אז בעצם נוצר לכם הטריגר של הלונג במניה. נוצר לכם הטריגר של הלונג במניה ברגע שהיא פורטת את המחיר פתיחה שלה. וזה אכן מה שקרה פה במניה. לפי מה שאנחנו רואים, המניה ממשיכה לעלות. איך לסחור אותה במשך היום, מה לעשות איתה, זה אתם תצטרכו להיות איתי במשך יום המסחר. אני כל היום מראה את המניות, מה אני עושה איתם, מה אני רואה שיש להם במניות האלה, איך לסחור אותם. והנה אני אצייר לכם פה כמה קווים פשוטים להראות לכם איפה היו כל הכניסות פלוס מינוס שאני הייתי רואה במניה לאותו יום. אוקיי? אז אוטומטית היה לי פה איזו כניסה אחד שאני רואה טרנד ליין עולה, ואז המניה חזרה לכיוון הטרנד ליין. זה אנחנו קוראים הטרנד ליין של ספורט. זה גם היה דגל שברי, אם אני רוצה לראות אותו בתור דגל שברי. אני עכשיו יוציא לכם מפה את הקו הזה. בוא נניח שהקו הזה עכשיו אני שם אותו פה, אז בעצם היה לי פה גם דגל שברי במשך היום. אלה דברים שאם אתם רוצים במשך היום, אתם יכולים לראות את הדברים האלה חי. במשך היום אני עושה את זה כל הזמן.
אוקיי? אבל אנחנו לא עכשיו נתעכב בדברים האלה, נמשיך הלאה. אז יש לנו עם הגפים שלנו, הדבר הראשון שלמדנו זה אם המניה ממלאת את הגפ, קודם כל זה אוטומטית, אומר לי אם המניה הייתה חוזרת לאזור איפה שהיא סגרה ב-3.50, זה כבר אוטומטית אזור תמיכה, איתות קנייה. אוקיי? האיתות השני שיש לי זה אם המניה שלי יורדת מהמחיר פתיחה, יש לי חולשה במניה, חולשה במניה, אז אני יודע שאנשים מוכרים אותה. אני לא רוצה למכור מניה חזקה. למה שאני למכור מניה חזקה? אין לי סיבה למכור מניה חזקה, אלא אם כן תכף אני אראה לכם למה שווה אולי ללכת נגד הזרם. נדבר על זה עוד דקה. אבל בדרך כלל אנחנו רוצים עם הזרם, אבל אם המניה הראתה לי חולשה ופתאום היא חוזרת למחיר הפתיחה שלה, ברגע שהיא פורצת אותו, יש לנו עוד פעם איתות ללונג. איפה הסטופ? מה עם הניהול ריזיקה שלי? אז אם המניה הזאת היא מניה של $5, בדרך כלל אני לא לוקח סטופים של יותר מ-10 סנט, 25 סנט. הבעיה היא שמניה שהיא $5 ועל הגאפ של 40% באותו יום, היא בשנייה זזה 10 סנט. לכן אני גם כן מעלה את הסטופים של ל-25 סנט. או מי שבעצם יש לו הרבה כוח סיבולת, או שהוא לקח כמות מניות קטנה, מה שהוא בעצם יכול לעשות זה להיכנס למניה ולשים לה סטופ מתחת התחתית האחרונה, שזה יוצא פה או מתחת 4.67 או מתחת המחיר הכי נמוך שהמניה ירדה באותו יום של הגאפ, אוקיי? שזה יוצא לכם 4.62, שזה סטופ לוס אדיר של 50 סנט, זה כמו סטופ לוס של איזה 10%. אבל בדרך כלל שאנשים נכנסים במניות כאלה, בגאפים כאלה נכנסים בהם לטווח הבינוני, אוקיי? אז בינתיים ראיתם שתי איתותים פה של הגאפ. אוקיי, מה האיתות השלישי שלי? איתות שלישי זה מתי שהמניה סוחרת, ב5 דקות הראשונות, אוקיי? והנה זה קרה אתמול וזה קרה היום. אותו דבר קרה אתמול וקרה היום. אני אוציא קצת את הקווים שהיו לי פה מהיום, נעיף אותם. מה קרה לי אתמול והיום? בואו נתחיל מהיום כי הזיכרון שלי הוא קצת קצר. אוקיי, אתמול אני לא סחרתי במניה. אז המניה סוחרת, אני נותן לה לפתוח, היא סוחרת ב5 דקות הראשונות. קודם כל תזהו את הגאפ. המניה סגרה אתמול את יום המסחר שלה, close 8.35. המניה סגרה אתמול את יום המסחר שלה ב-8.35. איפה המניה פתחה את יום המסחר שלה היום? open, זה האור הזה שאתם רואים, 8.72. היה לה גאפ-אפ של 50 סנט אחרי שהיא כבר עלתה $3.5 ל$8. קודם כל אני צריך להיות משוגע בשביל לסחור במניה הזאת, בסדר? וגם אתם, אם אתם סוחרים במניה הזאת, אתם צריכים להיות משוגעים. אבל אנחנו בשוק ההון כי אנחנו משוגעים, זה באמת. אנשים שכל היום יושבים מול המחשב, הם קצת משוגעים, זה מה שהם עושים. עכשיו שימו לב גם איפה המניה פתחה בגאפ-אפ. היא פתחה במחיר הכי גבוה שהיה כמעט לפני יומיים, וגם באזור המחיר הגבוה של לפני יומיים, הנה כל האזור הזה 8.72 וכנראה 8.75, 8.78, זה כל האזור התנגדות של היום הקודם, זה המחיר הכי גבוה של היום הקודם, שם היא התנגדה ביום לפני כן, והיא פתחה שם. זאת אומרת שאת יום המסחר התחילו במחיר הכי גבוה של אתמול, אוטומטית אתם מזהים חוזקה. טוב, אז אנחנו יודעים למניה לסחור. עכשיו, יש אנשים שיגידו, אתה יודע מה, אם היא פורצת את הגבוה של אתמול, אני נכנס. למה לא? אני רוצה להיכנס אם המניה פורצת את הגבוה של אתמול. אתם רואים, ביום לפני כן היא כבר פתחה מעל המחיר הכי גבוה של היום הקודם. המחיר הגבוה של היום הקודם היה 6.84, המניה פתחה ב-7.10 פלוס מינוס, אוקיי? ואנשים אומרים, אם המניה תפרוץ את ההיי הכי גבוה של אתמול, אני אוטומטית נכנס. אבל זה כבר סרט לאנשים שאוהבים לקחת ריזיקה. אני שונא לקנות בפריצות, אני חושב שזה אחד הדברים הכי מסוכנים שיש. מה שאני כן אוהב לקנות, אני אוהב לקנות תמיכה, כי שם יש הכי פחות ריזיקה. לקנות פריצות יש הכי הרבה ריזיקה. אוקיי, אני ממשיך. אז אני פותח את המניה, אני נותן למניה לסחור את 5 דקות הראשונות. אז שימו לב, המניה שכרה מ-8.73, אני אעיף את הקו הזה מפה שנייה. 8.73,
עד אזור 9:40. זה האזור של אותו בר של 5 דקות. אוקיי? עכשיו מה שיש לי פה, נוצר לי בר. במקרה הזה, הבר הזה הוא ענק. הוא ענק והוא מפחיד. אני לא אוהב לראות ברים כאלה בפתיחה בגפים, אבל זה מה שיש בגפים, לפעמים הברים ענקיים. אוקיי, אז מה כן יש לי פה? מה האיתות שלי שבעצם קורה במניה? אז קודם כל, אם המניה שוברת את המחיר פתיחה שלה, את ה-opening price שלה, אז בעצם אני יודע שיש למניה חולשה והיא יכולה למלות את הגאפ. זה דבר ראשון, זה איתות לשורט, אוקיי? כמו שהיה לכם לפני יומיים, אוקיי? המניה פתחה בגאפ ואוטומטית היא שברה את המחיר פתיחה שלה, אוקיי? היא רק יורדת מהמחיר פתיחה שלה, אוקיי? אבל במקרה הזה המניה נתנה דוך למעלה ועלתה עד סביבות 9:37 או 9:40. ברגע זה שנוצר לי פה קו, שנוצר לי פה טווח של המניה מ-8.73 עד 9.43, זה הטווח שלי, ואני עכשיו אומר לעצמי, אם המניה חוזרת ל-8.73, זה התמיכה שלי, אני רוצה לקנות את המניה. אם המניה פורצת את ה-9.42, אני רוצה לקנות את המניה. זה האיתות הראשון שלכם, בסדר? יש לכם טווח, אתם אומרים, או שאני רוצה לקנות פה, בגלל שאני רוצה ללכת עם הזרם, והמניה היא חיובית, וכל עוד היא חיובית מה-closing price שלה, אז ה-net price שלה חיובי, וגם היא חיובית מה-opening price שלה, מהמחיר פתיחה שלה, אז יש לי שתי איתותים של חיובי, גם המחיר פתיחה שלה חיובי, וגם המחיר סגירה שלה חיובי. אז באותו רגע אני רוצה ללכת עם המגמה, הדבר הכי נכון לעשות זה לקנות את המניה שהיא בתמיכה פה באזור ה-8.73. אבל מה אם המניה לא מגיעה ל-8.73? אז בעצם הטריגר היחידי שנשאר זה לקנות את הפריצה של ההתנגדות של ה-9.42, אוקיי? ואז בעצם אני לוקח ריזיקה אדירה. עד איפה הריזיקה? שימו לב, התמיכה האחרונה הייתה ב-8.95, זאת אומרת שאתם לוקחים פה ריזיקה של 50 סנט. מי שיש לו לב חלש לא מתאים לו, אוקיי? יש פה ריזיקה של 50 סנט פלוס מינוס. אוקיי, מה אני עשיתי במקרה הזה? אמרתי, אני רוצה להיכנס, וידעתי שזה יקרה. ראיתי, המניה לא רוצה למלות את הגאפ. אמרתי, מה אני עושה במקרה שהמניה לא ממלאה את הגאפ? איפה אני יכול להיכנס שאני לא אצטרך להתבאס ולהיכנס בין המניה עם ריזיקה של 50 סנט? אני אוטומטית הלכתי לגרף של דקה. הנה אתם רואים גם הקווים שלי עדיין נמצאים פה. קו של דקה. נגדיל את זה קצת. ומה יש לי בגרף של דקה? יש לי את המניה עולה דקה ראשונה, עולה דקה שנייה, עולה דקה שלישית. ואז בעצם מה שאני יכול לעשות, אני יכול גם לעשות את אותו הדבר שעשיתי על גרף של 5 דקות, אני יכול לעשות את זה על בר של דקה. בואו אני אגדיל את זה קצת, שתוכלו לראות את זה קצת יותר ברור. יש לי פה גם גרף של דקה, ואז אני בעצם יכול להגיד לעצמי, בסדר, הנה גרף של דקה, המניה נתנה לי טווח מ-9.16 ל-8.73, אם המניה תחזור ל-8.73 אני קונה אותה, ואם המניה פורצת פה את ה-9.16 אני גם כן קונה אותה, אוקיי? ואיפה הסטופ שלי? הסטופ שלי, אבל אם אני קונה אותה פה, אני לא ידעתי שהיא תמכה פה ב-8.90, נכון? אז הסטופ חייב להיות מתחת ה-8.73, עדיין ריזיקה אדירה, בסדר? אבל זה גם איתות למי שרוצה. מה אני בעצם עושה? אני מחכה שיתפתח לי 5 דקות בגרף של דקה, ואז בעצם מה שאני עושה, אני אומר לעצמי, אוקיי, אני עוצר. איפה אני ראיתי את המניה? 9... אני עוצר לעצמי דגל שברי עד כדי כמה שאני יכול לפי גרף של דקה, וזה בעצם מה שנוצר לי בדגל השברי. שימו לב, 1, 2, 3, 4, לקח לי 4 נרות לפחות של התפתחות עד שהיה לי פה דגל שברי. זאת אומרת שהצלחתי למתוח. מה זה דגל שברי? זה דגל שאני בעצם יכול למתוח לעצמי קווים, אוקיי? הנה דגל, זה במקרה הזה דגל, בסדר? הנה תיקחו את זה, יש לכם פה דגל, נכון? יש לכם פה דגל, המניה זזה בתוך טווח שיוצר לכם דגל,
אוקיי, הנה הדגל והנה המוט של הדגל, בסדר? אז זה יכול לקרות כמה וכמה פעמים במשך היום, אוקיי? לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד. הנה שימו לב, יש לכם פה עוד דגל, אוקיי? יש לנו פה עוד דגל, בסדר? זה קורה כמה וכמה פעמים במשך היום, אבל הסיכויים שאותו דגל ייפרץ ב-20 דקות הראשונות, חצי שעה ראשונה, שעה ראשונה, הם הרבה יותר גבוהים מאשר שזה יקרה בזמן ארוחת צהריים. אתם רואים איך הדגל פה לא רוצה להיפרץ? הוא רק יורד ויורד ויורד ויורד, והוא בעצם, מתי הוא נפרץ הדגל? הנה שימו לב, מתי הוא נפרץ? הוא רק נפרץ עכשיו, לפני איזה 12, הוא התחיל בשעה 11, הוא נפרץ רק עכשיו בשעה 12, ושימו לב שהדגל עצמו, הקו של הדגל, נהיה אזור תמיכה, אוקיי? אז אני חוזר, סליחה, קצת, I got carried away, אז אני חוזר פה, אז הנה אוטומטית נוצר לי פה דגל קטן, טרנד ליין יורד, ואז ברגע שיש לי פה את הפריצה של הטרנד ליין העולה הזה, אני יכול להיכנס למניה. יש לי פה עוד פעם, אם אתם רואים, טרנד ליין יורד, על מניית גאפ חזקה, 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 נכון? הנה הדגל שלי, יש לי פה כמה ברים יורדים, נכון? וטרח, אוטומטית פריצה, בסדר? ואם אתם רוצים, אתם יכולים גם לצייר את הדגל עד כאן, בסדר? ויש לכם אוטומטית את הפריצה שלו. כמה זמן זה לקח לזה להתבצע? לדגל האמיתי שבאמת הייתם יכולים לקנות בתחתית של המניה, לקח פלוס מינוס מ-9.5 ל-9.45, 15 דקות. סליחה, זה אופטימלי שזה ייקח בין 15 לחצי שעה. נחזור לגרף של 5 דקות, אוקיי? אם אתם מסתכלים בגרף של 5 דקות, אוקיי? לא היה לי פה דגל. אז מתי כן היה לי דגל בגרף של 5 דקות? היה לי פה דגל בגרף של 5 דקות. משעה 10:25 פלוס מינוס, נוצר לי דגל עד שעה 11, זה חצי שעה פלוס מינוס של הדגל, אוקיי? ואז היה לי את הפריצה של הטרנד ליין היורד. הנה אני אקח אותו, אני אדייק, לפעמים הקווים זזים קצת, אוקיי? ואז היה לי את הפריצה בסביבות ה-9.50, אני זוכר זה קרה לנו, ואוטומטית טרח המניה קפצה ל-9.80. דרך מה שאני עושה, אני שם הוראת סטופ, להיכנס לתוך המניה אוטומטית עם הוראת סטופ, ויש לי שם יעד רווח ויעד הפסד, אוקיי? אז ראיתם מה הדבר האופטימלי של הגאפים בינתיים, זה שהגאפ ימשיך עם הכיוון של המניה. אוקיי, בואו נמשיך הלאה, נעבור למניה אחרת. נלך למלנוקס. מלנוקס, אחלה מניה. יודע שזו חברה ישראלית, MLNX. מה קרה במלנוקס? קודם כל תראו את מלנוקס, מה היא עושה היום. היא עולה כמו סילון, המניה הזאת. היא היום עולה כמו סילון, וכל פעם היא מגיעה לקו התמיכה שטרח קופצת כלפי מעלה, קו התמיכה שטרח קופץ כלפי מעלה. אתם חייבים ללמוד להיזהות מגמות מתי שאתם סוחרים במניות שלכם. ברגע שהמגמה הזאת נשברת, המניה חוזרת כלפי מעלה, לא יעזור לבית דין. תכף אני אראה לכם, אם אנחנו כבר מדברים על מגמות, תראו מה היום עשיתי ברים, הראיתי את זה לכולם, כולם ראו את זה, זה היה די נחמד. נלך לרים, נבחר גרף של דקה. היום ה-CEO של רים החליט לדבר, נכון? הוא עושים את הלונץ' של הרים. הנה תראו, הקווים כבר פה, אני לא צריך לצייר אותם, אתם רואים שהם היו כבר פה מקודם. ה-CEO של רים עשה פרזנטציה על הרים. מה קרה שהוא הפסיק לדבר? המניה הייתה פה באזור ה-15.25 פלוס מינוס, נכון? מה קרה ברגע שהוא התחיל לדבר? הוא סיים את הפרזנטציה ונתנו לו לדבר ב-CNBC 2 דקות. טרח, המניה נפלה, אוקיי? קודם כל אוטומטית היא שברה את התמיכה האחרונה שלה של היום. אנשים מכרו שבירה של תמיכה 15-13, המניה נפלה בקרוב לדולר.
אבל אני פספסתי את זה, בסדר, אין בעיה, מה אני אעשה? אני לא אוהב למכור פריצות, כי אז הריזיקה שלי הייתה מ-15-12, אני יודע שהריזיקה שלי הייתה צריכה להיות עד 15-44, ועוד תוסיף לשם סטופ לוס, עד לפחות 15-51, ריזיקה של 35 סנט. לא אוהב לקחת ריזיקות כאלה גדולות במניות כמו רים, כי אני נכנס בכמה אלפי מניות, אז לא מתאים לי לקחת ריזיקה של 35 סנט על מניה, בכלל לא. אז מה כן? רק שנייה, אני צריך לשים פה איזה סטופ לוס, תסלחו לי רגע, רק רגע. ממש דקה ואני איתכם. אוקיי, חזרתי. אז הרים מצאה לתמיכה, אוקיי, לפי גרף יומי. שימו לב איך אני מסתכל על מניה, שאני רוצה לסחור במניה. מה אני עושה? אני בעצם מסתכל על המניה בגרף של 5 דקות, בגרף של 60 דקות, בגרף יומי, בגרף שבועי, בגרף חודשי. כל פעם שאני שומע על מניה בחדשות, או אני רואה מניה שקופצת לי באלרטים שלי או בסקנרים שלי, אוטומטית אני צריך להכניס את המניה. אני רוצה לראות בדיוק מה קורה במניה בכל הטווחים שלה. אין סיבה להיכנס למניה ורק להסתכל על טווח אחד. יש לי כל מיני איתותים. גרף של 60 דקות אומר לי לקנות את המניה, גרף יומי אומר לי למכור את המניה, גרף של 5 דקות אומר לי לקנות את המניה, ואז אני עושה הערכה לפי הטווח של הזמן שאני מסתכל. אוקיי, אז הרים הזאת ירדה, עצרה בסביבות 14.24. בואו נמצא סיבה למה היא עצרה ב-14.24. בואו ניגע פה, אוטומטית אני נוגע פה, אתם רואים כי אני כבר בעין, אני מזהה את הדברים האלה. קודם כל, 14.20 זה איפה שהבולינג'ר בנד נמצא, אוקיי? זה איפה שהבולינג'ר בנד נמצא, זה 14.20, אוקיי? וזה בדיוק, שימו לב כמה מתוח היה הבולינג'ר בנד, זה ניתוח טכני, במקרה אנחנו מדברים על זה, והמניה חזרה בול לעבר הבולינג'ר בנד שלה, שהיא מצאה תמיכה, וגם זה היה ההיי של לפני כמה שבועות. המחירים הכי גבוהים והמחירים הכי נמוכים בגרף שבועי ובגרף חודשי, תדעו לכם, הם מחירים מאוד משמעותיים. מה היה המחיר הכי גבוה בדצמבר? 14.21. איפה רים עצרה היום שהיא נפלה? רים עצרה ב-14.23, 2 סנט מעל המחיר הכי גבוה של חודש דצמבר. במקרה המחיר הכי גבוה שיש לך בדרך כלל מניה, אם זה המחיר הכי גבוה עכשיו, 14.65, זה התנגדות, נכון? אם התנגדות נפרצת, בדרך כלל שמניה חוזרת אליה, אם היא עלתה הרבה, שהיא תחזור אליה, זה אמור להפך לתמיכה. אם זה לא יהפך לתמיכה, אתם רוצים בדרך כלל לראות שהמניה אכן מגיעה לשם ותומכת. ומה קרה פה עכשיו עוד פעם, אם אתם מסתכלים על רים לפי גרף של 5 דקות? היא תמכה פעם אחת באזור הזה, והנה היא תמכה פה פעם שנייה, נכון? לא 4.23, והנה פה בשעה 12 היא הגיעה ל-14.24 ו-14.20, כן, 14.24 פלוס מינוס. אז היא יצרה כמה סנטים בודדים. אוקיי, אז אני חוזר למה שרציתי להראות לכם. אז הרים שלנו נתנה מכה כלפי מטה, הגיעה לתמיכה שלה, עלתה כלפי מעלה. שימו לב מה קורה, תראו אותו גרף של דקה. נר עולה. איך אני יודע מתי להיכנס לשורט למניה? המניה עכשיו נפלה $1. אני יודע שיש לה חולשה, אני רוצה להיכנס אליה לשורט. איפה אני אכנס לשורט? אז אני אוטומטית מצייר לעצמי טרנד ליין עולה על גרף של דקה. ברגע שאותו טרנד נשבר, וזה קרה לי פה בסביבות 14, בוא נניח בסביבות 15-16, בסדר? במקרה אני קצת, יש לי חוכמת מסחר, ואני יודע שאם הרים נפלה בדיוק מתי שה-COD
סיים לדבר באזור 15-20, הנה אני מסתכל, זה יצא, אתם רואים, היי 15-32, היא נפלה, היא אופן היה 15-25, היא נפלה בול 15-25. אז אני במקרה כבר התחלתי למכור ב-15-24, אין בעיה, המניה עלתה עד 15-28, אוקיי? אז מצאתי מקום יותר טוב, אבל למי שלא יודע לזהות את כל הדברים האלה, יש לכם פה דבר פשוט, אתם שמים פה טרנד ליין עולה, וברגע שהמניה שוברת אותו, וזה קרה פה ב-15-15, יש לכם שורט על המניה, שהמניה תמשיך את המגמה היורדת שלה, וזה אכן מה שקרה פה. יש הרבה דברים שאתם יכולים ללמוד, הרבה דברים שהשוק בעצם נותן, שאפשר לזהות אותם עם ריזיקה מאוד נמוכה, ואז בעצם הריזיקה גם כן, אנחנו אוטומטית שמים את הריזיקה. אני יודע, אני שם לב שאם אני מוכר פה ב-15.25 וזה היה המחיר הכי גבוה, אני קודם, אז אני גם שם לי סטופ לוס, אני יודע גם איפה לשים את הסטופ. המחיר הכי גבוה היה 15.42, בסדר, אני אשים סטופ לוס ב-15.51, או שאני אשים סטופ לוס מעל המחיר סגירה של אתמול, שהמניה לא תיכנס לפלוס, אז אם המניה נסגרה אתמול 15.66, אני אשים את הסטופ לי ב-15.72, בסדר? כמה סנטים בודדים מעל זה. אוקיי, אני ממשיך עם הגאפים. מלנוקס. חוזר למלנוקס. אז שימו לב מה קרה פה. מלנוקס דיווחה בינואר 23, היא דיווחה בסוף יום המסחר, המניה סגרה את יום המסחר שלה במחיר קלוז 51.95, והיא פתחה את יום המסחר, ובאותו יום אחרי הדיווח, ממש באותו יום בלילה, היא ירדה עד $36, חבר'ה. המניה ירדה מ-$52 ל-$36, או העלו אותה אוטומטית בטרום מסחר. אני לא רוצה שתראו את הטרום מסחר פה, כי אז בעצם אתם לא תזהו את הגאפ. העלו אותה בטרום מסחר לסביבות $42. בסדר? עכשיו אני צריך ללכת אחורה 1, 2, 3, 4, 5 ימים. אני שם לכם פה גרף של 5 דקות, 5 ימים, שנייה, עוד טיפה, הנה אנחנו 5 ימים, נגדיל את הגרף כמה שאפשר, נגדיל את הגרף, ושימו לב, מקודם הראינו לכם ב-KRX מניה שעולה, עכשיו אני מראה לכם מניה שיורדת, אוקיי? בין שירדה בגיוס, לוקח את 5 דקות הראשונות, הנה הבר של 5 דקות הראשונות, אני יוצר לי תמיכה, זה היה המחיר הכי נמוך של הבר, ואני יוצר לי את ההתנגדות, זה המחיר הכי גבוה של הבר. מה אמור לקרות לי בגאפ דאון, חבר'ה? מה אמור לקרות? המניה אמורה להמשיך לרדת, הרי גאפ דאון זה חולשה, זה מראה לנו חולשה במניה, אז המניה אמורה להמשיך לרדת. אבל מה קרה פה בפועל? המניה הזאת עלתה. אז בואו אני אגלה לכם סוד. יש לגאפים, יש להם, אני מקווה שהגרף הזה יעבוד, הוא לא עובד, הגרף של יום לא עובד במלנוקס. בכל זאת אני אגלה לכם סוד. מתי שיש לנו מניה גאפ אחד, אולי באפל יש את זה, AAPL, סליחה, Escape, בואו נראה, אולי נמצא את זה באפל. יש לגאפים שמות. הגאפ הראשון, במקרה שכחתי איך קוראים לו, Open Gap, סליחה, זה הגאפ הראשון שיש למניה. הגאפ השני שיש למניה, לא רואים את זה ממש טוב באפל, אז בואו אני אתן לכם דוגמה חיה. בואו נניח מניה פתחה סגרה את יום המסחר שלה $5, ופתחה את יום המסחר הבא $10, אז היה לה גאפ כלפי מעלה. אז זה יש לו גאפ פתיחה. אחרי היא סחרה חודש, מניה חזקה, היא עלתה מ-10 ל-15, ופתאום היא סגרה ב-15, היא עשתה גאפ עוד פעם, מה-15 ל-20, זה גאפ שני. לזה אנחנו קוראים
continuation gap, זה gap המשכי. ואז היא שכרה עוד כמה חודשים, מ-20 ל-25, סיימה איתי לסחרה ב-25 ופתחה עוד פעם גאפ שלישי ב$30. לזה אנחנו קוראים exhaustion gap, זה כבר גאפ עייפות. אם אתם תסתכלו למונונוקס אצלכם בבית בגרף יומי, אתם תראו שמונונוקס נפלה מ$180, היה לה 3 גאפים בדרך למטה, וזה בעצם היה הגאפ השלישי שאנחנו קוראים לו exhaustion gap, גאפ עייפות. אז הסיכויים שההמשכיות בירידה בגאפ דאון הזה היו קלושים מלכתחילה, אבל יש אנשים שלא ידעו את זה ואוטומטית נכנסו לשורטים על המניה הזאת. אוקיי, אז אני חוזר למניה עצמה. אז הנה הגרף של 5 דקות שלי, 41.73 זה התמיכה, ו-42.25 זה התנגדות. יש פה הבדל של 75 סנט, נכון? זה אדיר, זה הרבה כסף. אבל המניה שנפלה $15 בגאפ דאון, תחשבו על זה, זה כלום. זה פחות מ5% מהגאפ בסוף היום. אוקיי, אז יש לי תמיכה והתנגדות. מה אני רוצה שיקרה פה? הדבר הראשון שאני רוצה, בוא נניח שלא הייתי יודע שזה exhaustion gap, שלא הייתי יודע שזה הגאפ השלישי, אפילו זה הגאפ ההפוך, אז הדבר הראשון שאני רוצה זה למכור את ההתנגדות, נכון? או שהמניה תגיע להתנגדות ואני אמכור אותה ואז היא תמשיך לרדת. אבל במקרה הזה, אז היה גאפ עייפות, אז המניה כבר רוצה לעלות כלפי מעלה, ואני יודע את זה. אני מחפש שהיא תעלה. אז במקרה הזה אני שם פה את התמיכה שלי ואת ההתנגדות, וברגע שיש לי מה? את הפריצה שלי, אוטומטית אני נכנס למניה. איפה הסטופ שלי? הסטופ צריך להיות או מתחת לתחתית האחרונה, שזה יוצא פה ב-43.20, או מתחת ה-41.73. מה קרה למלנוקס? בתוך יום המסחר, מלנוקס שלנו קופצת כלפי מעלה, כמו משוגעת, $145 עד $55. מניה עולה $10. אוקיי? אז במה אני רוצה קצת לסיים? מה שאני אעזוב אתכם פה בסוף היום זה אזורי הגאפים עצמם. אתם חייבים לקחת את הבר של 5 דקות או של הדקה, ליצור לכם טווח, ואז יש לכם את ההתנגדות ואת התמיכה. מה היה אמור לקרות למניה פה באפס, אם זה היה מניה שלא הייתה בגאפ exhaustion gap, שזה גאפ עייפות? היא הייתה אמורה להתנגד פה $48. זה אומר שהיא מילאה את הגאפ. בדרך כלל שמניות ממלאות את הגאפ, הן אמורות לחזור כלפי מטה. אבל אף אחד לא, רוב הסוחרים שסוחרים ראו גאפ, וזה נגמר הסיפור, אוטומטית. מה היה אמור לקרות פה שמניה ממלאה את הגאפ שלה? מה היה אמור לקרות לה? היו אמורים לבוא כל המוכרים ולשרטט את המניה, לתת לה ליפול. אבל המניה הזאת במקרה הזה הייתה exhaustion gap, אז אוטומטית היא המשיכה לעלות כלפי מעלה. גם זה מניה משוגעת, תראו כמה נפח היה פה. שיש לכם תזוזות, אתם רוצים נפח, היה פה 822,000,000 מניות ב5 דקות. כמה נפח היה פה בהתחלה? קנו פה בסביבות, הייתי אומר, 10-20 מיליון מניות, רק על הפתיחה בשביל להעלות את המניה מ-45 ל-$55. אוקיי, עכשיו בואו נראה מניה שהיא בגאפ, לא בגאפ עייפות, אז היא לא עושה את הדברים ההפוכים. רציתי בכוונה שתלמדו על הגאפ עייפות ותבינו מה זה שמניה יכולה לעשות את הדברים ההפוכים. ואיך אתם מזהים גאפ עייפות? אתם הולכים אוטומטית לגרף יומי, לראות כמה גאפים היו למניה בירידה או העלייה שלה. אוקיי, נטפליקס, NFLX. נטפליקס, מה נטפליקס עשתה? נטפליקס דיווחה לפני יומיים והמניה סגרה $103 והיא פתחה את יום המסחר שלה כמו משוגעת ב-143. אוקיי, המניה פתחה את יום המסחר שלה ב-143. אם אני לוקח את הגרף שלי אוטומטית של 5 דקות, הנה נטפליקס, אותו יום של 5 דקות, שימו לב, פה הדברים היו קצת אחרת. יש לי תמיכה,
שימו לב, אני שם את הקווי תמיכה והתנגדות אחרי הבר הראשון של 5 דקות, בסדר? אחרי הבר הראשון של 5 דקות. אוקיי, אני רוצה גם שתשימו לב למה. המניה פתחה את יום המסחר שלה ב-100 אופן, זה ה-O, 103.19. היא נפלה עד 113.14 והמחיר הכי גבוה היה 103.56. אוקיי? אז אם אני מסתכל, 103, היי היה 144.60, סליחה. אז הנה המחיר הכי גבוה של אותו בר של 5 דקות, 144.62. הנה המחיר הכי נמוך, 140.96. אוקיי? עכשיו אני אומר לעצמי דבר פשוט. אם המניה מגיעה, זה גאפ עולה, אז המניה צריכה להמשיך לעלות, החוזקה שלה היא בעלייה, נכון? בייחוד שמניה פותחת בגאפ של 50%, ועוד שהיא עולה $100, זאת אומרת שכל העולם סוחר בה. אז אם המניה שלי מגיעה לסביבות ה-140.96, זה אזור התמיכה שלי, אני רוצה לקנות את המניה. הדבר הראשון שאתם צריכים לחשב זה את הריזיקה שלכם, אוקיי? שימו לב, עד איפה המניה נפלה פה? היא נפלה עד 140.10, התמיכה הייתה 140.96, היא נפלה עד 140.10, אז אוטומטית אני אומר לכם כבר עכשיו, ופה ירדה עד 139.62. אם אתם סוחרים מניות שעולות $100, אין להחליט איפה הסטופים חוץ מקווי תמיכה והתנגדות, אבל אם אתם לא יודעים איפה הסטופים שלכם, במניה שעולה מעל $100, הסטופ לוס צריך להיות לפחות $1, אין פה חוכמות, בסדר? לפחות $1, אם לא $2, תלוי בגודל המחיר. אני בדרך כלל מה שאני עושה, אני אומר מניה של $100, אני שם סטופ $1, מניה של $150, אני מעלה את הסטופ $1.50 וכו'. אוקיי, אז יש לי פה תמיכה והתנגדות. המניה, מה קרה פה בפריצה של ההתנגדות? אני אוטומטית קופץ עליה ב-144.62, כי המניה הזאת מאוד מאוד חזקה. היא אפילו לא הסתכלה אחורה שהיא פרצה פה את האזור הזה, דרך אגב, אתם רואים את זה בגרף, והיא עלתה עד 149, אוקיי? אחרי זה היא חוזרת למחיר פתיחה שלה, שזה 144.62, והיא מתחילה להראות לי חולשה. אז אוקיי, אני אומר, אוקיי, עכשיו היא מתחילה להראות לי חולשה. איפה התמיכה? 140.96. אז כל מי שקנה 140.96 הצליח כל פעם לעשות כסף על המניה, בסדר? הצליח לעשות כסף על המניה, אבל הוא היה צריך לקחת את הריזיקה האדירה, הוא היה צריך לקחת פה סטופ לפחות של $1 או $1.50, בסדר? והנה עוד פעם שהיה פה את הפריצה, שימו לב, נכון, פה אמרתי לכם למה בחרתי בתחתית של 5 דקות הראשונות. שימו לב מה קרה פה אחרי במשך היום. כל האזור הזה של 5 דקות נהפך לאזור תמיכה. פעם אחת על הסנט, פעם שנייה תמכו פה פלוס מינוס 20 סנט, ואז עוד פעם הגיעו לאזור של הפתיחה של אותו יום, אוקיי? ומה עשו באזור של הפתיחה של אותו יום? נתנו למניה, היא פרצה, חזרה לפה, ואז בעצם ההתנגדות נהפכה לתמיכה, היא הראתה שהיא חזקה תומכת והיא קפצה כלפי מעלה. האם שווה לכם לקנות את נטפליקס? כולם אומרים שנטפליקס כנראה תמשיך לעלות לסביבות $250, אני שונא מתי שכולם אומרים דברים ואני לא מקשיב להם. מה שאני כן ממליץ לכם לעשות זה לקחת מספרי פיבונאצ'י, בדרך כלל מניות מתקנות, לפי מספרי פיבונאצ'י המניה הזאת יכולה לתקן, אוקיי, הנה מספרי פיבונאצ'י, המניה הזאת יכולה לתקן לפחות עד $130, אוקיי? אז אם נטפליקס מגיע ל$130, שם אני אולי ייהנה להיכנס אליה, אוקיי? לטווח הארוך אני מדבר פה עכשיו, לטווח הארוך, לכמה חודשים, לכמה שנים, ואז בעצם אולי אני ארצה להיכנס למניה. אם היא תשבור את $130 הזה, אני כנראה אשאר נשוי למניה הזאת עד שהיא תשבור את סביבות ה-75. אני מדבר איתכם פה על טווח ארוך, לא, אין פה לא להשקיע בטווח הקצר. בטווח הקצר אני חושב ששווה לסחור אותה, אבל רק לפי ניתוח טכני. אם אתם יודעים לנתח טכנית מה זה ניתוח טכני, אוקיי, אז הנה המניה, תחכו לתיקונים, הנה המניה מתקנת, אוקיי, שימו לב מה קרה פה בתיקון הזה. מניה תיקנה, היא פרצה את התיקון. בדרך כלל שמניה פורצת תיקון, שימו לב, תראו, אנשים אוטומטית קופצים לתיקון, אבל במניות משוגעות בדרך כלל מה קורה? המניה תחזור לאותו טרמליין. הטרמליין הזה היה התנגדות פה, נהפך לתמיכה פה. שימו לב, זה נמוך יותר מהתחתית האחרונה.
זאת אומרת שהמניה הייתה מוציאה אתכם אם אתם לא הייתם יודעים את הדברים האלה. מה קרה פה? המניה טרנדליין עולה מובהק לפי ניתוח טכני, עושה בדיוק מה שהיא צריכה לעשות, ומה היא עשתה היום? שברה את זה ומתחילה לרדת.